רואי, מה אתה? רובן. אתה רובן? כן. מי עוד רובן? אני רובן, גם אני רובן. אני גם רובן. בבקשה. איפה אתה עושה? אין לי פקודו. סגלי, סגלי, יש לי עכשיו רק שניים, אחד נכנס לתוך האקווריום. שני דגים יצאו לטייל בים, והם ירדו למעלה, וזה סוף הסיפור. כן, בבקשה. טוב, רגע, לא ליפול. מומו, תוכלי מהר להתקרר. קפץ ומתגלגל, ממדליק כנר בליל, ומממניע את הכל, ומה נעים טוב לאכול, ומה נאמר בסוף השיר. עכשיו נשאיר לך חגיגת סיום היום. שלום לרובן, תסתכלו על רובן ותעשו לו שלום. שלום רובן. שלום.